כי תצא למלחמה על אויביך. תצא למלחמה על אויביך. כי תצא, כי? כמה זה בגימטריה? קטנה? 30. כדי להגיד לך, כדי להגיד לך, כי תצא, אמנם כמעט חצי מאלול כבר עבר, אבל יש לך 30 יום, חודש אלול, תצא למלחמה. כי תצא למלחמה על אויביך, החובות הלבבות, בשער איחוד המעשה. אז הוא נותן כל מיני דוגמאות, איך היצר משגיע את הבן אדם, איך הוא מערבב אותו, אז הוא נותן לו כל מיני טכניקות, איך להתגבר על היצר הרע. אפשר להגיד שהקף זה עשו ממה שנשאר מהחודש, והיוד זה עשו גם תשובה. יכול להיות. בן אדם, אומר החובות הלבבות, אחר כך שידור חוזר. אומר החובות הלבבות, בן אדם, עליך לדעת, כי השונא הכי גדול שיש לך בעולם הוא יצרך. הנסוך בכוחות נפשך. אבל לא אוהב. ומעורב בטבע רוחך. המנהיג איתך במשותף את חושיך הגשמיים והרוחניים. שולט בסודות נפשך, בצפונות סתריך. מייעץ אותך בכל תנועותיך, הגלויות והנסתרות. עורב לפתות אותך בכל פסיעה ופסיעה. אתה ישן ואינך נשמר ממנו. והוא ער ומתנכל להרע לך. אתה יושן וכבר מכין לעצמו את התוכנית, את הלוח זמנים של היום הבא. אתה מתעלם ממנו, והוא לא מתעלם ממך. הוא מתחפש ומתראה לך כידיד, ומתקשט לפניך כדי להיראות לך כאוהב. ולאמיתו של דבר הוא אומר, הוא יורה עליך את חיציו הממיתים, כדי לעקור אותך מהשורש בעולם הבא. כמו שאמר הפסוק, היורה זיקים חיצים ומוות, כן איש רימה את רעהו, ואמר הלא משחק אני. משחק בנשק? אני משחק איתך, אני לא, אני רק מתבדח. כדור בראש, אני מתבדח איתך, זה ברצינות. זה מתבדח. ואז הוא אומר כאן בהמשך, מסופר על צדיק אחד, שפגש פעם אנשים שחזרו בתרועת ניצחון ומלחמה נגד אויבים, אחרי שגברו עליהם בקרב עז ושללו מהם שלל. אמר להם הצדיק, עדיין מוקדם לכם לשמוח בניצחון, כי רק במלחמה הקטנה ניצחתם. ועדיין עומדת לפניכם המלחמה הגדולה. שאלו אותו אנשים, איזה מלחמה גדולה עוד עומדת לפנינו? ענה להם הצדיק, מלחמת היצר וצבאותיו. כי תצא למלחמה על אויביך. בן אדם יוצא, אתה נמצא במלחמה. ותראו מה זה. בפרשה הקודמת הרי מי היה יוצא למלחמה? מי האיש הירא ורך אל לבב מעבירות שבידו? אפילו עבירות קלות שיש בידו הוא כבר חוזר. הוא לא נשאר שם. מדבר בין תפילין של יד לתפילין של ראש. הוא מפחד. הוא חוזר הביתה, הוא לא יוצא למלחמה. אז מי שיוצא למלחמה זה רק אלה שהיו האלה הכי חיליוקים, הכי צדיקים, רק הם יוצאים למלחמה. הם יוקים. ותראה מה הם, התורה אומרת כי תצא למלחמה, ואתה יודע מה אתה תראה, אתה, הוא כזה צדיק, והוא ייפול מהגג שהוא נמצא בו, ופתאום וראית בשביה, וחשקת בה, ולקחת לך, איך זה? אין ערבות ליצר רע ואין תעודת ביטוח. אין, גם דמי דקה. אתה יוצא, יש, אין ערבות, אתה יוצא, יש. בן אדם יכול להיכשל, גם אם אתה חושב, יש לי מצוות ומעשים טובים כמו משה רבנו. יצאת, נכנסת למלחמה. ברגע שנכנסים למלחמה עם היצר, לרוב נכשלים, לרוב. בשביל זה, הכי טוב לא להיכנס איתו לעימות. מה זה כי תצא? שנייה, לא להיכנס לעימות עם יצר רע. אתה יודע שהמקום הזה הוא שורש פורה ראש ולענה, לא הולכים לשם. אני אלך ואתגבר. לא תלך. לא תלך עם האם. אם תלך תיפול. אל תתעסק איתו. אם תחכה שיבוא. תמיד תברח מהבוקשים. אם תחכה שהוא יבוא, הוא יבסק. בסדר, אחר כך. מה זה יבוא? תמיד הוא יצא לך, מה זה יבוא? זה כי תצא למלחמה. ברגע שבן אדם יוצא, ברגע שבן אדם יוצא למלחמה, תדע לך, אתה פוגש שם את האויב. לך עמי בוא בחדריך. לכן אמרו, לך עמי בוא בחדריך וסגור דלתיך בעדיך. כשם בן אדם כמה שפחות אם הוא יודע שיש מקומות בעייתיים, לך עמי בו בחדריך. זה העצה, אין עצה אחרת. אין עצה ואין חכמה ואין תבונה.